want to read this beautiful but sad story from the book, textbook Minhat Chala, learning Hebrew, moving towards level Bet. Lo Ima, Lo Abba. It's about a kibbutznik and the attitude to calling people mother and father in the early kibbutz movement. Lanu leyeldei hakibbutzim harishonim lo hayu abba ve'ima mishalnu. There's going to be some mistakes because I'm still learning to read. Le'adam ha'chadash lekibbutznik הסוציאליסטי לא היה יכול להיות אבא בורגני רגיל, והחברה שלו לחיים לא יכולה הייתה להיות רק אמא, ולכן לנו הילדים לא היו אבא ואימא, היו לנו רק השמות שלהם. לי היו שולמית ובנימין, לאמנון ולמירה היו דודיק וחווה, ליוסף היו פאבל וברטה, ולאיתן ולרובן היו פניה וסשה. גם ההורים לא היו מאושרים מהריון הזה. לקרוא לכם בשמות, אבל למי היה אז זמן לחשוב? כל היום הם עבדו בשדה. לאט לאט חזרו לאמא ולאבא, לא כולם, לא מיד. זה התחיל עם הילד השני. אני הילד הראשון במשפחה. המשקעתי לקרוא לאמא שלי שולמית ולאבא בנימין. האח הקטן שלי קבר קרא לשולמית אימא, והאח השלישי קבר קרא גם לבנימין אבא, אבל אני לא. יום אחד ואני קבר איש בין אנשים וקבר לא חבר קבוץ, ואח שולמית לבקר אותי. הרגשתי שהיא רוצה להגיד לי משהו וקשה לה. היא אמרה כמה מילים ולא הבנתי. שאלתי שוב, ואז היא אמרה בשקט, אני רוצה להיות אמא, אני לא רוצה יותר להיות שולמית. לא עניתי. נזכרתי כמה פעמים רציתי לקרוא לה אמא ולא שולמית, אבל לא דיברתי, שתחתי. ואחר כך אמרתי, עכשיו שולמית, אני חושב שקבר מאוחר. A sad story, but this is how it may have been for many.